שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותם, כי גדול אדוני ומעולל מאוד. נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, עוד ועדן לפניו עוז ותפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו. שאו מנחה ובואו לחצרותיו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אב תיקון תבל בל תימות, ידין עמים במישרים. ישמחו השמיים את עגל הארץ, ירעם הים ומלואו, יעלוז שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער פני אדוני, כי בא, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסאו, אש לפניו תלך ותלעת סביב צריו, עירו ורקב תבל, ראתה ותחל הארץ, ערים כדונה גנמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, הבושו כל עובד אפסת, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה, בנות יהודה, למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ. מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני שימאו רע, שומר נפשות חסידם, מיד רשעים יצילם, אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכה חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושב אהבה, נערות ימחאו חם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כיוון, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בין צדק ועמים במישרים.